נתחיל עם האדומים. מדריסי. אבי בן סימון, בראבו. אבי און פייר. כן, אורון! הלאה, חילוף. גדול יריב! גדול! בין שלושה שחר לזרוף.
היידה, הוא הגיע! עשר, שמונה לאדומים. זה איש המשחק כרגע, אין מה לעשות אחי, זה מה שקורה שהוא מגיע. הנה אני אעשה הרבה. אימאלה, הוא הגיע! אימאלה! הוא הגיע! כובש השער, רועי דדון, 12-9. זהירות! ג'ני גדול. יאי! הנה הוא, הנה הוא, הנה הוא. עוד גול, שחר לזרוף. 13-9. יופי של קיפס. אבל צריך החוצה. זה הפס. תניף, תניף, תניף כבר, תניף. עשית על זה. הוא בא! איזה...
היי דיירי, סרבי! אמרנו תמונה.